איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? למרגלות ההר נולד ליד הנחל בחורף שם בין ערבות בוכיות. הקיץ בנורות פצעי המים נפשו שירת על פני הנחל לדגן מקנה הסוף קראת לו עפיפות. וכשהיה רגיש מכיווני ערבות הבוכיות נטה סוכה לאבן המבצע האפורה בנה לו בית על מי הנחל תחנה הקים זרה שדות שלח אונו על פני הים ואונו יוצוכר. אך יש אשר יניח כלי מלאכתו ויהיה פתאום נהיה לאיש אחר. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? למרגלות ההר נולד ליד הנחל עידון סוף של ההר או בבחיים ובנופלו בבוקר לא אבות אחד על אדמתו יקנו לו אחוזת עולם ליד אמות המים השקטות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? וכמו מבצע עתיק הוא היה גם בסוף הדרך. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם